בואו נשחק משחק פורטנייט. יאללה, ייי. נוק. דפקתי פעם. נוק. עוז. נוק. מה? מת. הרגתי. רגע. תעשיר אותי. היי, מה? שלום. אני רוצה תלכו. תיזהרו, יש לי פה אש. אוקיי, בואו, צריכים ללכת, חברים. אני צריכה שתלכו, אני צריכה לשלוט איתו לבד. בוא. נו, תלכו. ללכת איתו? תלכו, אני צריך לדבר עם... לא. טוב, ביי. טוב. עוז, בוא תבוא אליי. תלכו רגע לבחוץ, אני דקה הבאה. חברים. זה בני. מה? בני. אוקיי. אני צריכה שתעזור לי בקניות. תנסה לדור אותם במקום ואז אתה יכול לצאת עם חברים, טוב? אוקיי. בוא, הקניות כאן. אוי. פה. שים במקום, תסדר. אני רוצה דברים. מהירות. סידרתי. אתה יכול, יש עוד מלא, אל תדע. אני יכול להיפגש עם חברים? פליז. עוד מעט שתצא עם חמודי. עשיתי, אפשר להיפגש? עדיין לא יש עוד חמוד. פה. עוד 2 אחרונים? הנה. שמתי. מה? איך אתה ישבת שם? יש! אני בח. אוקיי, אני אחזור מוקדם. חברים, יאללה, בואו נלך. איפה אתם? בואו למשחק, בואו נלך לשחק במשחקייה. יאללה, בואו. רגע, תלכו, אני מביא כרטיסים. אנחנו במשחקייה כבר. תבוא. יאללה. למעלה, לתוך המקום למעלה. בוא. התחלתי. עוד. איפה? חברים. יאללה, בואו. בטח. בואו נגדי 1v1. טוב. אני אנקוף אותך. לרדת למטה? כן, אנחנו משחקים. יאללה, מי נצח? שעתיים לאחר מכן. שעתיים לאחר מכן. מה זה? מה השעה? אוי, תראו מה השעה. 1 בלילה. אוי לא, בוא. חברים, בואו. אני חייב לחזור, ההורים שלי. אל תברחו לי אם הם כועסים, כן? טוב. איפה אתם? אתם הולכים אחורה? כן, אנחנו חוזרים הביתה. אני לא יודעת איפה הייתי הביתה, שכחתי. בוא. פה למטה, תחזור. כן, חוזרים אחורה, בוא. איפה אתם? חבר? אני בא, שלום. רגע, אתה לא נורמלי, סקל. מה? אז 1 בלילה. זה מאוחר. הלכת ב7 לבחוץ. רן. לא. זהו, אני נתקית לך את הכבלים של הסוני. לא. גם נותנת לך את הסוני. שרתים אני זורק. לא הייתי. זה הזמן לברוח. מה, כן? עכשיו. אתם תקחו את הבן שלי עד מאוחר. לא. תשאר כאן. תוצאת מהמקום.
לא, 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 בבקשה אמא. הולך להשתקע עם חברים עד השעות האלה, לא יהיה לך כלום שנים עד שאתם מבוגר, אז שיהיה לך ילדים. לא, בבקשה, לא. לא כפכף, לא כפכפים. עכשיו ניקח את הקפקס, חפש. זה מספיק, זהו. ברי. רן. איפה לא. שמקודם לא. ראית גול? לא. אתה ישן היום בחוץ. נועל את החדר, אתה ישן היום בחוץ. ישן בחוץ. לא. מי שנכנס. אני יושן היום. בואו חברים, אני יושן היום בחוץ. הם שלי אלה שעות מחוץ כאלה.